כשפרצה המלחמה הייתי בערך בן 10.5. במהלך המלחמה עברתי לא פחות מ-12 מחנות, גטו קרקו עם האקציה הנוראה שהייתה שם, פלשוב, מחנה צבאתי ששם מפקד המחנה גט, מסתובב כחובב צייד ויורה באנשים, מחנה סטרחוביצה שם עבדתי ליד תנור של 2,000 מעלות בייצור בגזי תותחים, כל מיני צעדות מוות לאושוויץ, למטהאוזן, לגונסקירכן. כאשר השתחררתי, שקלתי 33 קילו. שני אחים שלי וההורים נספו. מכל הנוראות שעברו עליי, אני לא זוכר את עצמי בוכה, אבל אחד האירועים הטראומטיים ביותר שנשארו חקוקים בזיכרוני, זה היה כשבמכרות פחם הביא לי קורא פחם, זה היה בקריסמס עוגה. שם ניסיתי חצי עוגה להשאיר לאחי בנו שנשאר חולה במחנה. והקורא ראה, הזדזע, אמר, מה אתה רוצה? להמית על היסון, יכניס אותי למחנה עם ירו שהבאתי לך עוגה. אילץ אותי לאכול את כולה. אני זוכר כשחזרתי בערב למחנה וסיפרתי לאחי שלא יכולתי להשאיר לו חצי עוגה, פרצתי בבכי נורא. הצער שאכלתי את העוגה ולא התחלקתי איתו היה כזה שאי אפשר לתאר את הדבר הזה. זה בשבילי זאת אחת החוויות הקשות ביותר שעברתי. בסלווינו היה מוסד של ילדי האצולה הפשיסטית האיטלקית. אנשי הבריגדה הפכו אותו לבית עליית נוער. זה היה למעשה בית בשבילנו, על כל המשמעות שבדבר הזה. גם הקמתי מקלה מילדי סלווינו, בלי שום השכלה. במשך הזמן גם התחלתי להלחין. אומרים שהמוזיקה שלי מאוד אופטימית. אני זוכר את העבר, אני חי את ההווה ואת העתיד.